אני נולדתי למשפחה שהיא ברוכת ילדים, יש לי 13 אחים ואחיות. והסיפור של אימא שלי ואבא שלי הוא תמיד, אני מרגישה שהוא חלק מהזהות שלי. אימא שלי התחתנה בגיל 13, ואבא שלי היה בן 16. והיו לה 17 ילדות במהלך החיים שלה, והם כשני הורים היו צריכים לשלם במידה מסוימת מחיר שהוא חברתי. והם כל הזמן גם גידלו אותנו לא ללכת במקומות המאוד טריוויאליים והקלאסיים ולעשות את הבחירות שלנו וללכת למקומות שהם מתוך הבחירה שלנו. ובנוסף אני הכי צעירה בבנות מבין האחיות שלי ואני מספר 8. ההורים שלי מאוד יכלו שאני אבוא כבן ולא כבת, והם תמיד סיפרו לי את זה. ואפילו השם שלי, הם קראו לי ופא, ומבחינתם ופא זה ופא, ופא תל בנת, כאילו היא זאת שקראו לי בשם הזה, שאני זהו, אני אסגור את זה. ואחריי נולדו שני בנים כמו שהם יכלו. אבל ככל שגדלתי עם השנים, אני הרגשתי שהיה דיסוננס בין מה שחונכתי עליו לבין הסיפור האישי הזה, שבאמת את סגרת את הברז של הבנות. מכיוון כל יום אבא שלי היה יושב איתי ואומר לי, תקשיבי, תעשי את הבחירות שלך, תחי עם הערכים שלך, תחי עם העקרונות שלך, תחי עם האמונה שלך, שאף אחד לא יעשור אותך בחיים האלה, תלכי בדרך שלך, תאמיני במי שאת, ואל תתביישי, ואל תהיי במקום המתנצל. ואני כאן אומרת שיש כאן, הפאנל הזה מדבר על הפמיניזם הערבי, יש לי קצת הסתייגות מהנושא של המגזר הערבי, כי אני חושבת שהמילה מגזר צריך להוציא אותה מהלקסיקון. אבל הוא תמיד גידל אותי שיש לך כמה זהויות, והזהות הפלסטינית שלך, הזהות הערבית שלך, הזהות האסלאמית שלך, שאת חלק מהחברה הבדואית. אני אף פעם לא מנתקת היותי אישה משאר הזהויות שלי. בתור ילדה שגדלה במרחב מאוד פטריארכלי, מאוד גברי, שראית את הנשים עם בצד, הם לא נותנים להם, לא מאפשרים, לא כל הסיפור של בכלל לסיים תיכון היה כמעט חלום בגדר הרבה הרבה המון בנות. אני מדברת על תקופה שאני גדלתי בה בשנות ה-80, שלא כל מי שסיימה חטיבת ביניים המשיכה לתיכון, אלא חלק 80% מהבנות האלה נשארו בבית ונמנע מהם לסיים. אישה משכילה ומודרנית וכל הסיבוב. מצד שני יש לך משפחה והקודם תרבותיים, שאנחנו חייבים לגשר בין הפערים האלה. וזה לא מובן מילה, זה עבודת נמלים, עבודה מאוד מאוד קשה. פמיניזם זה לא מילה גסה. כשאומרים פמיניזם, אנחנו לא אומרים איזשהו אויב או נגד נשים או איזשהו משהו חייזר מעולם שנחת לפה ורוצה לפרק את החברה ורוצה לקחת את הנשים מהגברים. לא, ממש לא. זאת לא המטרה. אני גם מאמינה שפמיניזם, הפמיניזם הקלאסי טעה בזה, כי הוא חשב שכל הנשים הן שכבה אחת, הן מכסה אחת, כל הצרכים שלהן דומים. ואני אומרת, וזה גם מתפתח בפמיניזם היותר מאוחר, גם הפמיניזם המוסלמי, שצריך לבוא ולהסתכל על כל קהילה בפני עצמה. לחברה, לנשים, בתוך החברה הערבית בנגב יש צרכים אחרים, שונים. אפשר לפתח שיתופי פעולה עם עוד קהילות אחרות, עם החברה הערבית בכלל, וללמוד מכל מיני ניסיונות אחרים, אבל מי שצריכות לעשות את השינוי ולהוביל אותו זה הנשים עצמן כאן. הנשים הבדואיות צריכות לעשות אותו, והן לא צריכות לחכות לגברים שיאפשרו להם ויעשו להם. וזה צריך להבין את זה. זה שיש נשים יושבות כאן ויש סטודנטיות בדואיות ויש נשים שפורצות ומגיעות לכל מיני מקצועות אחרי שהן חוות מלא קשיים וחסמים, לא רק מהחברה שלהם, אלא גם מהחברה הישראלית, מהממסד, מהמוסדות, שלא מאפשרים ולא מתאימים את כל התנאים ואת כל הקריטריונים ואת כל הפיתוח והנגישות של הכפרים הבלתי מוכרים. זה משהו שנשים גם מתמודדות אותו, וזה משהו שמקשה על הנשים, כל הגורמים החיצוניים יחד עם הגורמים הפנימיים של החברה. בחברה הבדואית יש דברים טובים, טובים מאוד, שאני מאוד גאה בהם, כי אני מתוך החברה הבדואית, אני גאה במי שאני, מאיפה שגדלתי, בכפר הבלתי מוכר. נכון שאני גרה עכשיו ברמות,
אבל אני חלק מהחברה הבדואית כאן, כן? אני חלק מהחברה הבדואית, אני רואה את הזהות שלי בסוד, אני רוצה לחזור לגור ברהט. הנה אני אומרת לכם, שזה חלק גם שיש לי, נכון שיהיה, אני אישה משכילה, אני אישה פמיניסטית, יש לי פריבילגיות שאין לנשים אחרות, אבל אני לוקחת את הכוח ואת המקום הזה שלי יחד עם נשים אחרות, כי אני רוצה שנשים אחרות יראו ויהנו מהשינוי הזה ומהיתרונות האלה, ולא רק אני ועוד כמה נשים כמוני. ואם אנחנו קמות ודורשות שיהיה לנו ייצוג הולם, ושיהיו לנו זכויות, ושהאלימות תיפסק, והפוליגמיה תיפסק, וכל הצרות הרעות שיפסקו בחברה ויימגרו כי נשים סובלות מהן, זה לא אומר שאנחנו רוצות לפרק את החברה, ואנחנו באמת מוצאות תמיד את הדרך כן להביא לשינוי, כן לקחת את כולנו, את עצמנו, אני רוצה לקחת את עצמי, את האחיות שלי, את המשפחה שלי, את כל שאר הנשים, מכל השבטים, מכל המקומות, מכל הכפרים, וכן לחשוב על פתרונות לקדם את הנשים. יש פוביה לפמיניזם, או יש חשש, או להרגיש להתגונן, אני לא כאלה, וזה קשור להרבה דברים אחרים בעולם, אני עושה ככה, אני לא שייך לערבים, אני עושה ככה, אני לא שייך לנשים האלה, אני לא שייך, והנתק הזה, כאילו אני אוטסיידר, למרות שיש את הדיסוננס הזה בין מה שאומרים לבין מה בין מה שעשים. עכשיו, אני חושבת שמבחינתי הפמיניזם הוא להשתמש בכל כלי וכל דרך שנראית לנכון למי שבוחר אותה, למדוכא, על מנת לטשטש ולהשתחרר בכל הכבלים שנמצאים, וזה להשתמש בכל דרך. ואני חושבת בין אם זה המון פעמים להשתמש בכלי האנתרופולוגי, וזה באמת אם צריך לבוא ולדבר עם איש, עם איש דת, עם הכלי האנתרופולוגי של פסוק מהקוראן, כן, אני כאישה ערבייה יכולה לקרוא את הקוראן, הוא לא טאבו, הוא לא רק שייך לשייחים ולגברים, גם אישה ערבייה היא ערבית פשוטה מאוד, יכולה לקרוא את הקוראן ולהבין אותו ולהתווכח עם אש דת, וזה לא משהו שהוא קדוש. גם כאישה שהיא מאמינה וקוראת את הקוראן, היא יכולה גם להביע ביקורת והרבה הסתייגויות על מה שהדת כעושה. כל שינוי הוא מחייב איזשהו תהליך. נכון. השאלה היא, האם התהליך הזה יהיה מאולץ עם איזשהו מעורבות של גורמי חוץ, או שתהליך בקצב של החברה מכוון, מובנה, שבסופו של דבר ישרת את האוכלוסייה ולא יגרום לאיזשהו אנטגוניזם בתוך החברה ובתוך ההרכב של נשים וגברים. אנחנו בעצם היום מקיימים את המצעד האקלים הראשון מבין 2,000 מצעדי אקלים נוספים שהתקיימו ביום ראשון ברחבי כל העולם. אנחנו רוצים להשפיע על ראש הממשלה שלנו שיסע לייצג אותנו בוועדת האקלים שתתקיים בפריז, ובעצם רוצים ללחוץ על הממשלה כמה שיותר להשתמש באנרגיות מתחדשות. הגיע הזמן שמדינת ישראל תפתח את המשאב הטבעי הכי גדול שיש בארץ, שזה השמש, הרוח, האנרגיות הטבעיות, ולא תדאג רק כל הזמן לאנשים שמעוניינים להכניס הכנסות ממקורות פוסיליים מזהמים. It is very important that the leaders know, feel that behind us there are people like you who have expectations, who have hopes, and who have demands. So be as vocal as possible. אני רוצה להזכיר שתעשיית המזון מהחי נמצאה פוגעת הראשית בסביבה, בכל קטגוריה סביבתית אפשרית. היא בזבזנית במשאבי טבע,
היא צרכנית הקרקע הגדולה ביותר בין כל התעשיות, היא יצרנית אדירה של פסולת, של זיהום אוויר, של זיהום מים ושל זיהום קרקע, והיא שותפה לכל אחד מהגורמים להכחדת מינים ביולוגיים. אני ממש נרגשת להזמין אליי את אביב יהלום. אביב יהלום. אביב יהלום הוא מייסד אסלי, ארגון הסרט הלבן ישראל. הוא זה שבעצם מוביל ביחד עם קבוצה של גברים את כל הנושא של לא שותקים לאלימות נגד נשים בגדול. אני לא התכוונתי, אבל אני אשמח לתת לו לדבר שתי דקות. זה יום עיון שני שאביב יהלום מגיע מתחילת הבוקר ויושב בסבלנות, אז בהחלט זה המקום להעביר אליו את המיקרופון לשתי דקות. תודה רבה, אני נרגש ומודה ונבוך על החברה הזאת. לא גמרתי עדיין, אוקיי. אני רוצה גם להזמין לכאן את חברי וידידי ניצן צבי כהן, שגמרו מהצוות של אסלי. ויש חברים נוספים שלא נמצאים כאן היום, כי אני גם בנתח בפעילויות ממקומות שונים. שלושה דברים קטנים אני רוצה להגיד. קודם כל באמת תודה, וזה מאוד מרגש ושוב, כמו שאמרתי, נוגע ללב ומביך על המחווה הזאת. אנחנו לא עושים את עבודתנו על מנת לקבל איזשהו פרס או איזושהי הכרה. אנחנו חושבים שצריכות מובן מאליו שגברים פועלים בתחום הזה של מניעת אלימות נגד נשים, וזה בעצם המטרה העיקרית של הארגון שלנו, לעודד כמה שיותר גברים להצטרף למעגל הזה ולהשמיע קול ברור שמדבר על הנושא הזה ואומר לא לאלימות נגד נשים. ואני חושב שהעובדה שרוב חבריי בארגון הזה, כמו ניצן שעומד כאן לידי, צעירים ממני ב 20-30 שנה, נותנת לי לפחות איזושהי תקווה שאולי בעוד 20-30 שנה כבר לא יהיה צריך בכלל ארגון מן הסוג הזה. דבר שני שאני רוצה לומר, אנחנו ממש לא פועלים מהמקום הזה של אבירים על סוסים לבנים שדוהרים להציל עלמות במצוקה. קודם כל, מכיוון שאנחנו לא חושבים שנשים הן עלמות במצוקה או חסרות עונים, והעובדה שאיך שארגון ויצו נותן דוגמה נפלאה לכוח של נשים לפעול בתחום הזה, ושנית, משום שאנחנו מבינים ויודעים שאנחנו נפעל מהמקום הזה של אבירים, אנחנו רק נשחזר פעם אחר פעם את אותה היררכיה מגדרית שקיימת בחברה, ושהיא בסופו של דבר מקור האלימות. והפעילות שלנו נובעת באמת מתוך איזושהי תחושה שלנו כגברים, שיש לנו אחריות חברתית מיוחדת כגברים לפעול נגד אלימות כלפי נשים. ודבר שלישי ואחרון שאני רוצה להגיד, שיש לנו ממי ללמוד. ויש לנו מי ללמוד, וזה מארגוני הנשים, שויצו הוא חלק מרכזי בארגונים האלה. אני חושב שהפעילות של ארגוני הנשים והארגונים הפמיניסטיים באמת נותנת לנו השראה ומקור ללמידה עמוקה ומתמשכת על איך מנהלים מאבקים מהסוג הזה, ועל כך תבורכו. ואני רוצה באמת לאחל לכולנו שנזכה להגיע לחברה צודקת יותר, שוויונית יותר וטובה יותר. תודה רבה. זה בהחלט מתחבר לכל הקמפיין שאנחנו מנסות להוביל בשנים האחרונות, וזה לעורר את המודעות הציבורית לכל נושא קשר השתיקה ולמחויבות של כל החברה, גברים ונשים כאחד, לא רק אלה שנמצאים בתוך מעגל האלימות, אלא נהפוך הוא, אלה שנמצאים בחוץ, כי כל אחד ואחד מאיתנו בוודאי נחשף בשלב זה או אחר לאיזשהו מקרה של אלימות, אם זה שכן, אם זה חבר, אם זה מקום העבודה וכו'. אתם עושים את העבודה. אז אנחנו רוצה להקריא תעודת הוקרה ניתנת לאביב יהלום כמייסד אסלי וכפעיל חברתי פמיניסט. אנו מודות לך על תרומתך לקידום שוויון מגדרי והעשייה המרובה כנגד גילויי האלימות כלפי נשים. יישר כוח על החתום גילה אושרת ואתי בורקי, יושבת ראש האגף לקידום מגדרי. אחר
באמת ערבים הולכים פותחים חברון ביקשו מפעילים ישראלים לעשות איזושהי מחאה בתוך תל אביב, בתוך ערים ישראליות על מה שקורה בחברון, כי בשבועות האחרונים מתנחלים שוב משתלטים על בתים, על מרכזים קהילתיים של פעילים בחברון. יש יותר ויותר מעצרים גם של ילדים וגם של נערים. בסופו של דבר חשוב להבין שגם אלימות מתנחלים וכל הדברים האלה הם מגובים על ידי הצבא, ומי שמקבל בסופו של דבר את ההחלטות זה אנשים שיושבים כאן בתל אביב, בקריה, ואנחנו רוצים להבהיר להם שזה לא משהו שיעבור לסדר היום. לא נשלים עם הייאוש, נסיים את הכיבוש! הפעולות של הממשלה, מה שהיא עושה כיום בגדה, זה לא פעולות שמספקות לנו ביטחון, נהפוך הוא, זה פעולות שמסלימות את העניין. בדיוק כמו שהממשלה הזאת לא דואגת לביטחון הכלכלי שלנו, לביטחון היומי שלנו, לביטחון החברתי שלנו, שאנשים בישראל לא סוגרים את החודש, וזה לא מעניין אותה, ולא אכפת לה, היא פועלת כשל הטנקונים, בדיוק באותה מידה, היא לא משרת את האינטרסים הביטחוניים, הביטחון האישי של אזרחים בישראל. זכרונה לברכה. אירנה בונגרד, זכרונה לברכה. גבר מסקל סלמאווית, זכרונה לברכה. אני מתקרב אליה, ואני רואה שיש לה פה איזה סימן כחול, האף קצת נפוח. אני תופס אותה, אני אומר לה, טלטל, מה קורה? איפה אתם? היא חיבקה אותי והתחילה לבכות. אמרתי לה, תגידי, מה קורה? היא אמרה, לא שום דבר, אני נפלתי בחזרות, בהצגה, אמרתי לה, יאללה, נו, תפסיק לבלבל את המוח. את לא יכולה לסבן אותי, אני יודע מה קורה ביניכם. היא אמרה לי, תשמע, הוא נורא נורא לחוץ עכשיו, הוא בין עבודות, והוא נורא מוטרד, והוא נורא התנצל, והכל בסדר. והיא התחננה שאני באמת לא אתערב, שאני לא אעשה עם זה כלום. אז מה אני אמור לעשות? אלימות נגד נשים זה לא עניין לנשים בלבד. ורק ברגע שנבין שמדובר במאבק חברתי, ומה שקורה נגד נשים בחברה הישראלית ובכלל, משליך על פניה של החברה כולה, רק אז נוכל לעשות את השינוי העמוק שמתחיל לא רק בתחנת המשטרה, אלא מתחיל כבר בחינוך בגיל הרך. זה נכון שבמאה השנה האחרונות, מאז שנכנסנו למשחק, אז אנחנו משנות את החוקים, ואנחנו שותפות לפרשנות של החוקים, ואנחנו אפילו בשוליים מתחילות להיות שותפות לאכיפת החוקים האלה. אבל לצערי הרב, לא השגנו שוויון עדיין במאה השנה. אבל מה שאנחנו כן צריכות לעשות, זה להבין שמדובר בבקלש, והבקלש הוא חזק. הוא חזק נורא. דווקא משום שהפמיניזם כן כל כך מצליח. משום שאנחנו כן מצליחות לשנות את החוקים. משום שאנחנו כן מתקדמות בחיים. אנחנו רק רבע נשים בחברות כנסת, מתוך כלל החברים, אבל אנחנו כבר רבע. בשנה האחרונה נרצחו 17 נשים במדינת ישראל באלימות קשה. ברוב הפעמים היא הגיעה מתוך הבית, מהמקום שהיה אמור להיות המקום הבטוח ביותר שלהן. בשנה האחרונה חרבו 17 עולמות שלמים של נשים שבסך הכל רצו לחיות את החיים שלהם כמו כל אחד ואחת אחרת, עם הזכות הבסיסית לחיים ולכבוד. בכל פעם שעולה בחדשות סיפור כזה, אני עוקבת אחרי העניין הציבורי בנושא. אני בודקת באתרי החדשות, בדפי הפייסבוק. בכל פעם מחדש אני נדהמת ומאוכזבת מהשתיקה הציבורית. כותרת קטנה חצי יום, כמה נשים שמעלות קישור ושואלות עד מתי, וזהו, חוזר חלילה, עד הרצח הבא. זה כמו מעגל של כישוף שחור שאף אחד לא מנסה להתמודד איתו. אם רוצים להבין את השתיקה, שזה הנושא של היום, אנחנו צריכות להסתכל קודם כל על הארגון. כי התופעה הזאת היא קודם כל תופעה ארגונית. היא מרועיינת מאחד המחקרים שהיא מתארת מה זה, וזה מיד יהיה לכם מוכר. הדבר הראשון שאני שואלת שאני מגיעה לחנות זה אם הוא פה. כשאני מגלה שהוא פה, עוברת בי מעין תחושה כזאת שקצת קשה לי להסביר אותה. זה מתסכל אותי. שאני לא קמה ומספרת לכולם, או למי שצריך, את זה שהוא חצוף ובוטה וחרמן,
ושהוא מלא מסכות. המקום שבאמת לדבר על הקשר בין שירות צבאי ובין אלימות של גברים ביחס לנשים, כל מי שעוסק בתחום, כל מי שחי את העולם של טיפול בגברים, יודע טוב מאוד על מה אני מדבר. האם המאבק הפמיניסטי המבורך של שנות ה-70, של שנות ה-60, של להביא את הקול של הנשים, לדבר על דיכוי של נשים בחברה, בארץ ובעולם, האם זה הפך את הנשים לקורבנות? האם הכרה בבעיה מצדיקה אותה? אם אנחנו מבינים, זה לא אומר מצדיקים, להפך, זה מספק לנו אפשרות לטיפול יותר עמוק בשורשי הבעיה. אם אנחנו אנשי המקצוע רוצים שגברים יגיעו לטיפול וישארו בו, חשוב שנחזיק בתוכנו את הידיעה שגברים אינם רק או קודם כל אבות או בני זוג. חשוב שנתבונן על גברים כאינדיבידואלים, עם זהויות רבות, צרכים ובעיות שאינם בהכרח קשורים לתפקידיהם הזוגיים או ההוריים. רצוי שכאשר אנחנו כאנשי מקצוע נפגשים עם גברים, נבקש מהם להכיר לנו אותם על כל היבטיהם. אני רוצה שבאמת ניגע בסיפור אלנבי 40 בעניין האלה שלא ראו, בעניין ההכחשה, בעניין האנשים שבאו ולא ראו מה שמתנהל שם. הסיטואציה שהייתה שם, זה קורה המון. אני לא יודע על עוד מקומות, אני יכול להניח, אני יכול לשער, קיבלתי רמזים על כאלו אחרים. אלנבי 40 יש. יש בכל הארץ, זה לא תופעה חד פעמית, אין לי ספק בזה. העניין של ההחלטה לקום ולעשות משהו היא פשוטה. עכשיו תמיד אני שואל, גם שאני עושה על זה הרצאות, יכלתם לעשות משהו, בוא נחשוב על 20 פתרונות שיכלתם לעשות משהו, יכלתם לקום, להוריד אותם מהבמה, אתה לא רוצה זה בסדר, קום לבעלים, תגיד לו אדוני זה לא בסדר, הפתרון הכי פשוט לצאת ולחייג למשטרה 100 ולחזור פנימה. החלטה לא לעשות כלום יש רק אחת. אני שואל אם במשטרה בתקופה הנורא קשה שעברתם, שאני כבר לא רוצה למנות כמה ניצבים ותתי ניצב היו חשודים או, לא, או מעבר לזה, האם דיברו על זה באופן ברור במשטרה שהדבר הזה קורה בתוך הארגון ושתקו? עכשיו, משטרת ישראל לא שונה מהרבה ארגונים בעניין של השתיקה או בזה שנשים לא מתלוננות, זה תופעה שהיא חברתית קיימת. מה שקרה במשטרת ישראל מאפיין גם את מה שקרה בחברה הישראלית בשנתיים האחרונות או בשלוש שנים האחרונות, העניין של ההצפה, העניין של לדבר על זה. אני חושבת שלרשתות החברתיות הייתה איזושהי תרומה בעניין הזה, ואנחנו ככה, כן, אני יכולה להגיד לך שעד לפני שנתיים היו תלונות במשטרת ישראל, אבל לא במספרים שאולי מעידים על באמת ההיקף. כשאנחנו התחלנו את הפעילות שלנו במשטרת ישראל, אנחנו החלטנו שאנחנו רוצים לקחת את זה למקום אחר, למקום שבו השיח המשפטי, החברתי במשטרה יהיה אחר, זה יהיה נושא שיהיה מונח על השולחן העניין הזה של הטרדה מינית, וגם רצינו לעניין של לתת מעטפת למתלוננות. יש אמת אוניברסלית אחת, אבל על כל המדינות, על כל התרבויות, על כל הקהילות, שאלימות נגד נשים אינה מתקבלת על הדעת אף פעם. אין בצחוק, אין סתם, אין לא התכוונתי. היא בלתי נסלחת, היא לא צריכה להתרחש, ואינה יכולה להיות נסבלת אף פעם.